זה פרויקט נפלא. הרחבות של הדירות, חיזוק נגד רעידות אדמה, מעליות. הוא הורס את הבניין, ובונה לנו בניין חדש. אתה גם דבר בתוך התארגנה? זה מגיעים כל קומבינות. תאמין לי, כואב לב. אבל עם לב אי אפשר לעשות כלום, רק עם דינגל, פה ופה. מבצע נפתלי, בקרוב, ב-YES דוקו וב-YES VOD.